שיהיה לך פרנסה בחיים, שתצליחי בעבודה ושיהיה לך פרנסה ושתרוויחי הרבה כסף ושיהיה לך מזל טוב. ליאם, את ילדה מקסימה, אנחנו אוהבים אותך מאוד. מאז שנולדת הבאת הרבה שמחת חיים בתוך הבית, שתמשיכי להיות כמו שאת, מלאת שמחת חיים, נהדרת, חכמה, מקסימה, אנחנו מתים עלייך, אוהבים אותך, אבא ואמא, רון וזוהר. אני אוהבת אותך. מכינה אוכל טוב וזהו. קרין היא ילדה טובה, אוהבת לעזור לחברות, לסבא, לסבתא, ילדה מעולה, אמא אוהבת אותה, חייכנית, נבונה, מקסימה, אוהבת לעזור לזולת, למורה, לתלמידי בית ספר, זהו, חג שמח. ילדה טובה, נבונה, חרוצה, עוזרת לאנשים, ילדה הכי טובה בעולם. אמא יקרה, שיהיה לך מלא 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 אהבה, שכולם יאהבו אותך. את מכינה אוכל מאוד טעים ואת תמיד לוקחת אותי באופניים. אגם משה יקרה, מה אפשר לאחל לילדה מיוחדת כמוך? אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתמשיכי להיות ילדה מיוחדת עם לב ענק, שיודעת תמיד לכבד ולאהוב. תישארי כמו שאת, ותמיד תמיד תזכרי שאמא ואבא פה בשבילך תמיד. אוהבים אותך עד אין סוף, אמא, אבא, איתי, ליאן ואגם. אמא, יהיה לך שנה טובה, מתוקה, בריאות והצלחה, אושר, פרנסה וביטחון, תורה, לחתור טובים. תלכי מדרך ארץ, תחסכי הרבה כסף, תבזבזי, יהיה לנו הרבה דברים בבית, תנקי את הבית. שלום, אני ברכה, אימא של שירה. שירה כשמה היא, אוהבת לשיר, אוהבת לרקוד, ילדה מאוד חכמה, אוהבת לעזור, לכבד את הזולת, אוהבת לעזור גם לאמא בבית, לנקות איתה את הבית, לנקות איתה את המטבח. אין לי מילים אפילו שהיא הבת שלי. לא יכלתי לבקש יותר טוב מזה ששירה זו הבת שלי. אני יכולה להגיד עליה עוד המון דברים, אבל לסיכום, ילדה מקסימה. מבשלת אוכל טעים, לוקחת אותי להרבה טיולים, ואני אוהבת אותך. שמי סיגל ואני אימא של תהל. אספר לכם בקצרה על תהל. תהל ילדה בעלת לב רחב, נתינה מאוד גבוהה, היא מאוד רגישה, היא חייכנית, היא יודעת לתת את מה שיש לה, תמיד תכבד את כולם, תמיד תיתן את האהבה שלה לכולם. תמיד היא באה ואומרת לי, אמא, את הכי יפה בעולם, אמא, יש לי את האמא הכי טובה בעולם. אני רוצה להודות לך על המילים האלה. את כל הזמן משמחת אותי ומרגשת אותי מחדש. אני רוצה להגיד שאני זכיתי בילדה כמוך, ואני מודה לשם שיש לי אותך, את האור של חיי. אני רוצה לאחל לך שתצליחי בלימודים, שתמיד תשאפי קדימה לעבר המטרות שלך. את יודעת מי את ומה את, ומה את מוכנה לעשות למען המטרות שלך. אני רוצה להגיד לך שאת נסיכה אמיתית שלי, ילדת האהבה שלי. אני כל הזמן קוראת לך ככה, ולא סתם, בגלל שאת תמיד מקרינה לי את האהבה שלך. אם אני עצובה, תמיד את באה ומחבקת אותי. אמא, למה את עצובה? יש לך אותי, ומיד החיוך, העצב שלי משתנה לחיוך. אני אוהבת אותך הכי בעולם, נסיכה אמיתית שלי, אוהבת אמא. אמא ואבא, אני אוהבת אתכם, אתם מכינים אוכל טעים. לקורני, אני מאחלת לך המון הצלחה בלימודים, בחיים. את ילדה מקסימה, אנחנו אוהבים אותך. ילדה עם המון נתינה, אהבה, חום, פרגון, עזרה לזולת, עזרה לאחים. תצליחי בכל אשר תפני.
אמא, אתה יודע שתמיד מביאה אותי באוטו בתל אביב, וזו נסיעה ארוכה, שיהיה לך מגורים באושר, ושתצליחי בלימודים, ושתצליחי באוכל. נועד היפה שלי, רציתי לומר לך כמה מילים, שאני אוהבת אותך מאוד, ואת אחת המתנות היפות ביותר שקיבלתי בחיי. את פשוט יקרה לי מכל, ואני יודעת שיש בה חג טוב, ואת ילדה חכמה ונבונה, ואני מאחלת לך הצלחה בלימודים ובהכל, ושכל משאלותייך יתגשמו לטובה, אמן. אוהבים אותך מאוד, אמא ואבא. אמא, אני אוהבת אותך, ותודה לך שאת קונה לי כל מה שאני רוצה, ושיהיה לך הרבה בריאות. נועה שלי, חיים של אמא, אהבת חיי, האור של חיי. אני אוהבת אותך הכי בעולם. את ילדה טובה, ילדה רחמנית, ילדה שאוהבת את כולן, אוהבת לעזור. אז אני מאחלת לך המון הצלחה, שהשם יאיר את דרכך ויגשים את כל משאלות ליבך, שתמיד תהיי בריאה ושתצליחי בכל דרך שתפני. אני תמיד כאן בשבילך, ילדה קסומה שלי, אהובה שלי, אמא. אמא, את הכי טובה, ואני אוהבת אותך, ושתצליחי. אמא ואבא, אתם הכי טובים, ואני אוהבת אתכם הכי בעולם. מאיה היקרה שלנו, בת בכורה שלנו. את ילדה מיוחדת, ילדה שאוהבת להצחיק, לעשות מצוות ולעזור. שתמיד תשמחי ללמוד דברים חדשים, אין ספק שאת האור של אמא ושל אבא. ילדה בוגרת שגדלה לה והופכת לנערונת. נאחל לך שתמשיכי להיות כמו שאת, מלאה בשמחת חיים, ושתאיר לך הדרך בכל שתחפצי. אוהבים אותך מאוד, אבא ואמא. אני אוהבת אותך, תודה שאת לוקחת אותי וקונה לי מלא דברים, ואני אוהבת אותך, וכל היום את קונה לי מתנות, מודה שלי חמודה, אני ממש אוהבת אותך, גאה בך, כל מה שאת עושה, שתצליחי בלימודים. ואני מאחלת לך הכל טוב, אוהבת אותך, אמא. אמא ואבא היקרים, אני רוצה להגיד שאתם הורים הכי טובים, ותודה על כל מה שאתם אוהבים. רותם שלנו, ילדה מיוחדת במינה, בעלת מידות טובות, תמיד מחייכת, מקרינה אור, חום, אהבה, עוזרת במטלות הבית. אנחנו רוצים לאחל לך שיהיה לך בהצלחה בכל, ושתמשיכי כמו שאת בדיוק, לא להשתנות ולהמשיך בדרך הישר, ובעזרת השם לקחת את כל האחים אחרייך, כי את יודעת לעשות את זה כמו שצריך. בעזרת השם, זיווג הגון משורש נשמתך. זה תמיד צריך לאחל לכל בנות ישראל. אוהבים אותך. אמא, אני אוהבת אותך, את האמא הכי טובה בעולם, ואני כל הזמן מכינה עם מה שאני רוצה, אבל אני אוהבת אותך. אני ריקי, אמא של נויה קסטל, ורציתי לספר לכם קצת עליה, על הילדה הנפלאה ואהובה שלי. יש לה שם מיוחד, קוראים לה ברבז. וילדה מפונקת שאוהבת לאהוב ולתת אהבה, שובבה, שמלא אנרגיה, פלפל קטנה, והיא אוהבת גם לכסח את בני הבית. אבל סך הכל היא האושר של הבית, וזהו.
המתוקים שאנו מולידים, אפשר לשים בהם את השמן ולטיב הפתילות, אבל משם זה רק תפילות, רק תפילות. הילדים הללו אנו מגדלים, וזה קצת קשה לראות אותם מהצד לפעמים. צריך לשמור מפני הרוח ולשמור על ערנות, אבל משם זה סבלנות, ואין לנו רשות להשתמש בהם, רק לאהוב בלבד ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בזמן הזה, בזמן הזה, ואין לנו רשות להתאכזב מהם, רק לאהוב בלבד ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בסבך הזה, בזמן הזה, בתוך הבית להוסיף עוד אור, אבל בחוץ החושך נהיה שחור משחור, וסימני השאלה צפים ועולים ומבלבלים, ובחיוך שלהם מתגלות כל התשובות שלמעלה מן הזמן הם כבר היו כתובות. יש כת קטן חתום בחותם של כהן גדול, הוא לא ייתן להם ליפול, יצא ממנו אור גדול, להשתמש בהם, רק לאהוב בלבד ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בזמן הזה, בזמן הזה, ואין לנו רשות להתאכזב מהם, רק לאהוב בלבד ולחבק ולחבק ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בזמן הזה, בדור הזה, ריבונו של עולם, בורא מאורות ואדם, עזור לנו להבין עד כמה גדולים ומהירים הנרות שנתת לנו, ותן בנו הכוח לאהוב אותם ללא תנאי ולהיטיב עמם ואותם, שיוכלו לעמוד איתן מול רוחות עזות הנושבות בחוץ, שידעו הם עצמם שכל אחד ואחד מהם יכול להאיר עולם. להשתמש בהם, רק לאהוב בלבד, להתפלל לנס כמו בימים ההם. בזמן הזה, בזמן הזה,